אנחנו מתחילים אבל עם תחקיר מיוחד שערכנו בשבועות האחרונים, בדיקה מה יש במוצר בסיסי שיש לכולנו, הכיסוי של הסלולרי. נהוג לחשוב שהמטען הוא שמסכן, הוא הרי מחובר לחשמל, או המכשיר עצמו עלול להתנפץ. הערב אנחנו מגלים, לפעמים משהו מסוכן כל כך זה הכיסוי, שעלול לגרום אפילו לכוויות חמורות. הנה הכתבה. ענבר מירושלים רכשה לא מזמן כיסוי צבעוני לסלולרי שלה. אז הזמנתי את הכיסוי ב-11/11 בים הרבנים של הסינים, והכיסוי, כמו שאתם רואים, הזמנתי אותו כי הוא עם חדי קרן ונקבצים. לא רק היא, גם חברותיה מגנות כך על הסמארטפון, ולא יודעות שהן מסכנות את גופן ובצורה חמורה. A cell phone melts in a teenager's bed. Firefighters say that can cause your phone to catch on fire. המקרה הזה מבריטניה הוביל לחרדה עולמית. ילדה בת 9 שהלכה לישון עם כיסוי והתעוררה עם צלקת לכל החיים. Things could have been much worse. אושפזה בבית החולים, נזקקה לטיפול ממושך. I think it's something that not a lot of people think about, that the cell phones do have a potential hazard. אבל מה המצב כאן בישראל? בארץ נמכרים מדי שנה עשרות אלפי כיסויים מפלסטיק, ממתכת ומעץ. האם הם מסוכנים? שלום. רכשנו 5 כיסויים פופולריים בסגנונות שונים, עם הדפסים, נצנצים, נוזלים משונים. נוזלים שם בפנים, זה בסדר? זה לא מסוכן? כן. מרבית בני הנוער קונים אותם, אפשר למצוא בכל חנות, בכל קניון, ובדרך כלל במחיר נמוך. העברנו את הכיסויים למומחה בעל שם, דוקטור סטיב דרן. ביקשנו שיבדוק מה יש בפנים. הוא בהחלט נראה תמיד. הנוזל יוצא. דוקטור דרן ערך את הבדיקות המעמיקות במשך שבוע. תחילה הפריד בין הרכיבים, לאחר מכן בדק את הרכבם. זה ריח של נפטלין, משהו מהסוג הזה, זה לא מים. אחד אחרי השני התוצאות היו חד משמעיות. זה באמת חומר שלא הייתי נותן לשחק. זה חומר ממשפחת הנפט, ונוזל דליק, סיכון 2/4 ודליקות 3/4. זה חומר שעם מגע ממושך עם אור בהחלט יכול לגרום לגירוי. מהר מאוד נחשפה גם רשלנות לכאורה של היצרן. החומר הזה המסוכן לא סגור היטב בפלסטיק. בקלות, אם מופעל עליו אפילו מעט לחץ, המעטפת נסדקת, החומר הקימי דולף, ואנחנו חשופים לכוויות חמורות. חומרים כמו פרפין או חומרי לוואי של דלק יכולים לעשות כוויה שטחית או עמוקה, תלוי בזמן החשיפה, בסוג החומר, במיוחד עם השהות של החומר היא שהות ארוכה, זרחנים מדברים נוצצים. לצערי, כנראה גם בכיסוי הזה של הסלולרי יש מוטיב כימי. אם הוא היה עושה ריתוך עם חום מסביב, או אפילו משתמש באיזשהו דבק, זה לא היה קורה. אז ממה צריך להיזהר? עוד רגע נהיה עם רשימת הדגמים המסוכנים, אבל קודם, איך זה בכלל קורה? שילדים ובני נוער רוכשים מוצרים עם פוטנציאל נזק ואנחנו אפילו לא יודעים? פנינו תחילה למכון התקנים. אנחנו לא בודקים כיסויים לאייפונים או למכשירים לסמארטפונים למיניהם. צריך לפנות לממונה על התקינה במשרד הכלכלה ולדרוש מהם. הם מתנערים, המשכנו למשרד הכלכלה. אני לא יודעת מה להגיד לך. זה לא צעצוע, אין על זה תקן, אז אין גם אכיפה. גם שם, למרות שמוטרדים, אין פתרונים. אני גם אמא. אני לא אתן לילד שלי לישון עם כיסוי פלאפון. אז איך נזהה את הדגמים הבעייתיים? כל כיסוי שיש לו 2 שכבות מאחור מועד לפורענות. אם יש שם נוזל, אבקה, גרגירים, יש סיכוי שמדובר בנפט, ויש סיכוי שהיצרן לא עשה את המינימום כדי להגן עלינו. זה היה המקרה בכל הדגמים שנבדקו, כולם. זה כנראה הנוזל שגרם לגירוי לאותה ילדה. בשעת קנייה בררו עם המוכר, מה הרכיבים? האם המוצר אכן בטיחותי? ובשעת ספק, לפחות עד שחברי הממשלה יתעוררו ויוציאו הנחיות מדויקות, עדיף פשוט להימנע. עכשיו אני לא רוצה לגעת בזה, ובטח שלא להצמיד את זה לראש שלי, אז למרות שיש פה נצנצים וחדי קרן, אני אזרוק את זה הבח. ואולי כמסר האחרון, להגיד לילדה ללכת לישון עם ספר ולא עם סמארטפון. לילה טוב לרונן רגב כביר, מנכ"ל אמון לציבור. ערב טוב.
אתה שומע את תוצאות התחקיר שלנו, המצב הנוכחי כפי שמשתקף, מטריד מאוד. מאוד מטריד. יש פה מקרה מדאיג שאנחנו לא רוצים שיקרה לאף אחד מאיתנו ולילדים שלנו, והציפייה היא שהמדינה תדאג לעשות סדר ולשמור עלינו ממוצרים מסוכנים. הבעיה שהמדינה, כפי ששמעת, לא מתערבת, אין תקן, אין גם כוונה לתקן. נכון, להיום אין תקן שקובע מה מותר ומה אסור לעשות בייצור של כיסוי למכשיר טלפון, וצריך לומר, כיום המכשירים האלה הפכו לאחד האביזרים הלבישים ביותר שלנו. אנחנו כל הזמן מסתובבים איתם, יושבים איתם, שמים אותם בתיק בין ספרים, אנחנו רואים שלפעמים אפילו ילדים וצעירים הולכים איתם לישון, ומטבע הדברים זה אומר שיש כל מיני סיכונים שצריך לדאוג לנהל אותם. לדאוג שיהיו כללים ברורים איך מותר ואסור לייצר כיסוי למכשיר סמארטפון. המצב עוד יותר אבסורדי, כי שמעת, מכון התקנים מעביר אחריות למשרד הכלכלה. משרד הכלכלה מגלגל את זה הלאה, והרי ברור שהיצרנים לא יעשו את זה מיוזמתם. יש אחריות על יצרנים ויבואנים לעשות כמיטב יכולתם ולדאוג, להבטיח, לעמוד באמות מידה של ייצור בטיחותי, אבל בסוף מי שבאמת קובע את הכללים, את המותר והאסור במצבים כאלה, זה המדינה. גם בישראל, גם בעולם. בשביל זה הקימו מכוני תקנים, שהם גופים מקצועיים, שיודעים בדיוק איך לקבוע קודם כל את התקן, את מה מותר ומה אסור. המדינה היא זאת שבעצם צריכה לקבוע את כללי המסגרת. אחר כך היבואנים והיצרנים צריכים לעמוד בהם. ולכן אנחנו קוראים עכשיו לחברי הכנסת שצופים בנו, לחברי משרד הכלכלה, לשר, כרגע זה ראש הממשלה בנימין נתניהו, להסדיר את זה לפני שיקרה כאן אסון אצלנו. רונן, הרבה תודה ששוחחת איתנו, שיהיה לילה טוב, ואנחנו כמובן נעדכן אותך ערב טוב בתוצאות.